שמעתי שהוא חבר חדש. מילה. לא, מילה אמיתית. שלום. טוב, הוא רוצה שאני אתחיל. פשוט נעשה תורות של משחקים, ונראה מי יותר טוב. אתה לא מספיק כל כך טוב. אני שנייה צריך לעשות משהו. אני אתייחס כאילו שאני יודע מה זה. זה משהו. אוקיי. אני אתחיל שהוא יוכל להעתיק ממני אחר כך. אוקיי. אנחנו במפה הולו. רגע, תסתכל על זה טוב. תמיסים. אנחנו במפה הולו, אני נשארתי קצת יותר מדי זמן. אוי ואוי. הוא בכוונה יפקי, אין לי כוח לו. או שהוא צריך לשלם חשבון בנק. מה זה משנה? רגע, אני... לא משנה, הוא לא צריך לרכש. לא, רגע, פליז אותו. הוא סבבה. הוא כמו תומי. אוקיי, טוב. מפציצים שם. בנקרה. אוי, לא כועס לי. לאגים, ללא ספק לאגים. תיכנס לחור של כוכב נינג'ה. בפעם הבאה שאתה מדבר. די להגיד את זה נוח. אוקיי. קצת הלכה עבד, אני מניח. לא. הוא טוב. כן. רגע, לא. לא, זה לא. זה לא? לא. נדפקנו. למה לא הבאת קטוס? טוב. מה הוא עושה איתי? וואו. זה היה ברור, ברור. אתה לא ראית? לא. לא ראיתי שהוא עושה את זה בכוונה. טוב, אני פשוט הקניתי אינטי, יודע מה? נמאס לי. למה שפשוט אותי... אוי ואבוי. רד. מה? למה נפלו ביצים מהשמיים? לא יודע. מתתי. טוב. עכשיו עוברים למשחק של נוח. כזה. לא משנה. טוב, חברים. עכשיו בוא נראה אותו משחק. אני הכי טוב. נראה לי. אני מקווה. אתה יודע מתי אתה יוצא? מה? אתה יודע מתי אתה יוצא או שאתה סתם מחרבש? לא, שים את כל שאר הדברים באינטרנט שאם תמות זה לא יהיה הכל? לא, רק את והאיירון. למה ככה? סליחה. למה ככה? פשוט תרביץ. זה. לא משנה, תעשה ככה. זה השיטה הכי טובה בעולם. טוב, ואתם רואים שהוא נוב? אני הכי טוב. למה אתה... מה הגנה ממשיך? זו הגנה נוראי. מספיק. תעזור לחבר שלך. איפה הוא? תחשוב. תסתכל איפה הברידג'. מצאתי אותו. בלי עזר בכלל. צרוד. מה זה צרוד? אתה לא עושה הכל. למה אתה עושה שיפט? פשוט תבנה למעלה. תודה. זה לא אנחנו. מה? לא יפה. תודה רבה באמת. כל כך עומדים להרוס לכם את הבסר. מבקש חוזר איי-פיקסל. לא, תמשיך. לא, ותבנה. זהו. יופי, כל כך קשה. לקפוץ לכחול. לא, פשוט תקפוץ. לכחול. אני חושב שאני זוכרת את זה בזה.
אני. תהיה על חרב, יופי. מה עושים טים? היי, יש לך גורה. תלך קדימה, תבדוק בעצמך. הנה, תרביץ לו. אאו, איה. מה, איפה? אתה לא יודע לשחק. למעלה, איפה הוא? לא יודע. הוא בנה למעלה, אז איפה הוא? למטה. הגיון שלי גאון. אוקיי, עכשיו... ואתה... יאללה, ככה. אוקיי, אתם רואים שהוא לא טוב? הכל לא משנה. נעשה עוד משחקים. עוד משחק בערך. אני יודע לספור. אוקיי, חברים. אתה גריי. כן, אני יודע. יוצאים. מה? איך זה נעלם פתאום? מה נעלם? כשאני אמרתי לך שיש עוד דרך ולא הקשבת לי. איך עושים אותה? פשוט מרביצים ממה שאתה רוצה לעשות. מה שאתה רוצה לשים באדר צ'סט. אומייגאד מפגר. פינק! אוקיי, אני מטומטם, לא ככה אני אמור לעשות. וואו, גם הוא יודע לבוץ. הלכה עבד. ואתה נגד נובים ובכל זאת מפסיד. אבל איך למדת? למדתי. מה איך למדת? כאילו, הוא הרס לך את הפגם בזמן אתה נראה של 5, 4, 8, 2, 1, איך למדת? מת? אוקיי. גרין. אנחנו גרין. בוא נראה מה נוח יעשה. איך אתה עשית? רגע, אני רוצה להבין. תסתכל אחורה רגע. אוקיי. אופס. אנחנו רושמים לך דברים. מה רושמים לי? גם אתה יודע, אתה יודע. הם רושמים לך שהם עושים הגנה, אוקיי. צא, רגע. תראה דבר גאוני. פעם, אתה קוסם. יבנה. אוקיי. לא מכאן, יצא ממני. מכאן? נוח אתה עומד לי. וואו, אתה לא יודע. אני אעשה מכאן. תעשה מאיפה שבא לך. הם פורצים אתכם, פשוט תחכה, תן להם לפרוץ. הטים שלך זה לסחוב אותך פשוט. היי, הוא לבל 30, כן. תומי, תן נוח, מה תומי? אוי ובואי, זוז אחורה. איפה הם? כן. טוב, נוח. לא טוב, נוח. איך אני לא פסול? כי כבר הרגו אותך. נוח, אתה הולך על הכי חזק, כל הכבוד. אוקיי, כפי שאתם רואים, הוא נוב. נוב זה לא בושה. על 2 שנות האחרונות. וואו, זה באמת נאפה יפה מאוד. אוי ובואי, למה אני עשיתי את זה? אוי, מה? איפה אני צ'סט? אוי, הנה. שם! אומייגאד, מה זה הדבר המוזר הזה? אני שונא את המפה הזאת. לא מכיר אותה ושונא אותה. בא לראות אם הוא עושה בד או לא. טוב, הוא אוהב, כן. די. אוקיי. וואו, טוב. עכשיו עלית על זה. הוא הרס לי.
סיימתי, מה אבל עושים? תכלת. תור 20. או, וואו, גם אתה טוב. אוי לבואי, אני שונא את זה, אני שונא שיש את זה. אתה מצפן? כן. אי אפשר לזרוק אותו. אי אפשר לזרוק אותו ואי אפשר לעשות כמו שעשיתי עכשיו. לא כדאי לסדר את אחרות. שמעתי עכשיו כלב מת. זה הקולות שזה עושה. מגניב. אהבתי. טוב, הטים שלי יסחוב אותנו פשוט. אני אתן לזה לקרות, אני חושב. הנה, עכשיו אני יכול לעשות חרב. וואו, אני שומע בשיינדר לעשות כאן. יפה. יאללה, מת. יאללה, שקט. אוקיי, בוא נראה. מעולה. טוב. רגוע. מה, איפה? אומייגאד. מה? זה לא הגיוני. מצפה עליך. אני מניח שתלך הבד. וזה מתנח. כן. אוקיי, הוא כזה כבר וואו, נפל מפעול באמת. אוי, לא. אין מיטה. לא. טוב, אני הולך להילחם עליהם, אני מניח שאני אמור. התחלת מעצבנים מאוד. עם לעלים. אוקיי, כן. טוב, נגמר הזמן הזה, הסרטון להיום. יאללה, ביי.